והפעם במה בקרטון, סמסונג גיר S3 קלאסיק. יש כל מיני גרסאות לזה. נפתח, נראה מה יש בפנים. טוב, תשמעו, הרי שעונים הם בראש ובראשונה עניין של יוקרה. אחר כך זה כבר כמה טוב המכשיר. אז רק על הקטע של האריזה, אתם מבינים את לאיזה כיוון החברה מכוונת פה. אוקיי, זה השעון. וואו, הוא לא כבד בכלל. בדרך כלל השעונים האלה נורא כבדים. אם נזכר באורבן 2 של LG, הוא חתיכת בלטה, כבדה. זה השעון, הדגם הזה, הפוד הקלאסיק, אני מגיע עם רצועה כמו אור או מאור, אני באמת לא יודע להבחין, זה לא הביזנס שלי. זה השעון, בואו נשים אותו כאן, נראה מה עוד מגיע. זאת התחנת הגינה, יש פה חיבור מיקרו-USB, שעון מונח עליה, וככה הוא נטען. מעניין. אוקיי, זה מגיע עם רצועת לארג' מובנית עליו, ובנוסף עוד רצועת סמול, למי שיש לו יד קטנה יותר, או לנשים, שבדרך כלל ההיקף הוא יותר צר. מתן חשמלי, מיקרו-USB, לא משנה כמה אמפר זה, כי זה מיועד לשעון, זאת אומרת, זה 0.7 אמפר, ככה זה הרעיון. תחזק של נסיעה, קשקוש, מסמכים, וקוויק סטארט, זהו. זאת התחולה. עכשיו, השעון הזה של סמסונג, אנחנו ראינו אותו לראשונה בתערוכת איפה, ב-2016, שנה שעברה, היינו שם בהשקה, שהייתה גרנדיוזית ונאה, ומאז השעון הזה פשוט לא הופיע בשום מקום. זאת אומרת, עכשיו ב-CES הם השיקו אותו מחדש, הם עוד פעם דיברו עליו, כי שוב, לא היה להם מה להציג. אז הם דיברו על זה ועל ה-S7, אבל אף אחד לא דיבר יותר מדי על ה-Note 7. אנחנו נראה את ה-S8, לפי השמועות, שאני יכול לומר שכבר, בוא נספר לכם ככה. אנחנו ידענו כבר בינואר שה-S8 הולך להיות מושק במרץ בניו יורק. אנחנו יודעים את זה מבכיר בחברה, אבל אנחנו פשוט מנועים מלספר. עכשיו כשמישהו אחר כבר הדליף את המידע הזה, שלא קשור אלינו בכלל, אנחנו יכולים לומר, במרץ בניו יורק, סמסונג הולכת להשיק את הגלקסי S8, נקווה שנהיה מוזמנים, אם לא, פשוט נהנה מזה פה בארץ, כי בדרך כלל משיקים את זה, מדברים על אפריל, שהם כבר מוציאים את המכשיר, ובמרץ, ממש סוף מרץ, הם ישיקו את המכשיר עצמו, זאת אומרת, יעשו את האירוע. לארץ אז ה-S7 הגיע איזה שבועיים אחרי. זאת אומרת, אנחנו במקום מאוד גבוה ברשימה שלהם. אז זה כבר משהו טוב לחכות לו. נקווה, אם סמסונג יזמינו אותנו, יהיה נחמד מאוד, אם לא. נהנה גם ככה. אז זה הגלקסי, סמסונג גיר S3 קלאסיק, אנחנו נעשה את הסקירה המלאה בווידאו בשבועות הקרובים, נראה בדיוק איך הוא ומה הוא שווה. אז זהו, תודה רבה שהצטרפתם, אל תשכחו לעשות סאבסקרייב כאן למטה.